היום הזה חזרנו, בני ציפר, שלום, לילה טוב לך. שלום, שלום. מי הם בני האליטות הישנות והתרחניות שחושבים שהמדינה היא של האבא שלהם? נו, כולנו יודעים. שלך. כן, כולנו יודעים מי הם. Mm-hmm. זה אותם אנשים ישנים, כאילו מה שקוראים המפייניקים הישנים, שפשוט לא יכולים לסבול את העובדה שנתניהו ושר, הם לא, פשוט לא מעכלים את זה שכבר במשך, זהו, עובדה מוגמרת, לא מעכלים את זה. אבל אנחנו מדברים כמובן אפרופו שרת או פרשת שרה נתניהו החדשה, מי שלא היה בעולם נגיד בסוף השבוע, פרסום של העיתונאי חיים לוינסון בארץ, על אותה תקרית עם העת, כן, מה היה שם עם העת? כן, שהיא כביכול ניסתה. תנועה מאיימת, כן. עשתה תנועה מאיימת. עכשיו, מה שקורה פה הוא כזה, הדבר המגוחך הבא. אילו היינו חיים בשוויץ או באיזה מקום, ופה כולם היו מבית ווינזור בארץ הזאת, אז הייתי אומר שההתנהגות של שרה נתניהו, כשהיא רוצה משהו והיא קצת מתלהבת, אז הייתה יוצאת דופן. אבל אפשר לחשוב שכולם כאלה מעודנים, וכשהם מנהלים מסע ומתן על משהו, אז הם כל כך עדינים. אז היא גם, היא כמו כולם למעשה, אבל דורשים ממנה מה שבכלל לא דורשים מאף אחד אחר. פשוט יש עליה מין עין כזאת צופיה, שעל כל תנועה שלה עושים, כלומר מנפחים את זה. ואני חושב שמאחורי זה עומד, זה לא סתם, אני מנסה לחשוב, מאין זה בא? מאין באה הרדיפה הזאת של האישה הזאת? שרה נתניהו. ואתה מצליח לפענח, בני, כי זאת לא הפרשה הראשונה, ואפשר גם להניח שזה גם לא הפרשה האחרונה. כן, וזאת פרשה ממש, אפשר להגיד, גלוחה כזאת, כי אין בה כלום. היא ממש, רואים שניסו לסחוט את הלימון הזה עוד קצת. אז דווקא בגלל שזו פרשה כזאת שהיא לא ממש תפסה, אז אתה יכול לראות פה את הזדון שמאחוריה. אבל אתה יודע, למרות כל הזדון ולמרות כל הפרסומים האלה, אתה רואה נניח את הסקרים שפורסמו היום, נניח הסקר של וואלה שמדבר על הליכוד 34 מנדטים. כן, כן, ברור, זה רק עוזר. זה אפילו לא שורט את נתניהו, להפך, יכול להיות שזה בעצם משרת אותו. אז בדיוק, כי המקור של כל הדבר הזה הוא לא ענייני, הוא בא באמת, לפי דעתי, מתוך איזה מקור של איזושהי אליטה שמנסה בכוח לשמור על מעמדה ורוצה ודורשת, היא רוצה שיתנהגו לפי כללי נימוס שהיא עצמה כבר לא מתנהגת לפיהם, וזהו, ועל ידי זה מנסה לפזר. למעשה זה הנשק היחיד שנותר לאליטה הזאת כדי כביכול לקבל איזושהי סימפתיה מהעם, זה לרדת על שרה נתניהו. וכשראית את התגובה הזאת שלהם, של ראש הממשלה ורעייתו, כשברקע תמונת האבל של החייל והייתה הרבה ביקורת, למה הם עשו את זה במקום הזה? למה הם מסרו את התגובה המצולמת שלהם כשברקע תמונת האבל של החייל? אני אגיד למה. קודם כל, למה לפי השערתי זה קרה כך? אני חושב שפשוט הם שמעו על הפרשה כביכול הזאת שהתפרסמה, כשהם היו ממש בדרך או יצאו מי או הלכו אל אל אותו ביקור תנחומים, עמדו בחדר המדרגות, ואני מתאר לעצמי שמישהו שם, לא יודע, היא או הוא, ביקשו מאחד האנשים שם לקחת את הפלאפון ולצלם, כי ראו שזה לא מבוים בכלל, הרי בסך הכל ראו מהתמונה שביבי היה לא במיטבו, נאמר, מבחינת האיפור, כן. והוא לא עמד כמו שבסרטונים הרגילים שהוא מעביר בפייסבוק, וגם שרה לא הייתה מסודרת במיוחד, ראו שזה היה תוך כדי המעבר. אז אוקיי, זה היה במקרה שם, ומה רע בזה? אני חושב שזה באמת משקף מצב ריאלי, שבו שרה נתניהו ובנימין נתניהו באמת הולכים מתוך כאב אמיתי על חיילים שנופלים, הם הולכים לביקורי תנחומים, בשעה שיש אנשים, האליטות הישנות, לא כולם כמובן, שכותבים מאמרים על כך שצריך, שזה מוצדק להרוג את חיילינו. וזה מפליא אותך, בני, שזה קורה שהסיפורים האלה צפים דווקא בשבועות שאנחנו רואים הישגים מדיניים אדירים של ראש הממשלה. ברור, זה בדיוק, זה העניין, שאתה רואה שבעצם אין לה, מה שגורים השמאל הזה, הישן, אין לו שום דבר אחר להציע כדי להילחם נגד ההצלחה הגדולה הזאת של נתניהו, חוץ מאשר השטויות האלה של לרדת, כאילו לעקוץ את שרה נתניהו בשטויות. בני ציפר, תודה רבה, לילה טוב, תודה לך. לילה טוב.